מתנה? לפתח. מה? לפתח. לפתוח? בואי נפתח. בואי נפתח. תעזרי לי? וואו, מה זה? מה זה, מתנה לאמי? זה בועות. נראה לך איך להשתמש בזה עוד רגע. לא בטוח כמו את יודעת איך. בואי נראה מה יש פה. וואו. תראי מה אפשר לעשות עם זה. בואי אני אראה לך. תראי, אפשר לעשות ככה. תראי. תראי איזה מגניב. את לא רוצה? כן. את לא רוצה את זה? את לא רוצה את זה? כן. טוב, ננסה אחר כך. בסדר. תסתכלי. תחזיקי את זה. תחזיקי את זה. תחזיקי עם שתי ידיים. יופי. עכשיו תסתכלי. תסתכלי. אוי. וואו. טוב, תגידי שלום. תגידי שלום לאמא ואבא, ונשלח להם את זה באינטרנט. תגידי שלום אמא ואבא. תגידי שלום. שלום אמא ואבא. אמא ואבא בטי. טיול, נכון.